שלום לכולם. אז שאלה שאני מקבל הרבה באלו ימים, גיא, איך הגעת מלהיות וטרינר, למדת 8 שנים רפואה וטרינרית, לשיווק רשתי, מולטי-לבל מרקטינג, איך הקשר? אז שמי גיא ארד, אני רופא וטרינר מזה 11 שנה, נשוי לרויטל ואבא לשתי ילדות מקסימות, יולי וליה, ואנחנו מתגוררים כאן בוונקובר, בריטיש קולומביה, קנדה. אני הייתי רוצה לשתף אתכם בסיפור האישי שלי, שבעצם מתחיל לפני 16 חודשים. הוזמנתי להסתכל על חברת לייפמקס ועל המוצר מזון מילה. ולמען האמת מאוד הוקסמתי מהמזון, מהאומגה 3 ומכל התכונות שמשנות בריאות של הרבה אנשים וגם כלבים וחתולים. ושהסתכלתי על העסק, שיווק רשתי, נטוורק מרקטינג, כמו הרבה מכם שבטח צופים, הייתי די בחיבוק ידיים. ולא באמת הבנתי או ידעתי מה המשמעות. אז מהר מאוד הבאנו קודם כל את המזון הביתה, וזוגתי רויטל שסבלה מכאבי גב תחתון נוראים בשל הניתוחים הקיסריים, הרגישה הקלה ו-95% מהכאבים נעלמו לאחר שבועיים. רויטל גם ירדה 12 קילו במשך 12 שבועות, ודיכאון קליני קל שהיה לה נעלם לאחר כ10 שבועות של צריכת סקופ אחד של המילה. התחלנו לחלוק את המזון וכמובן את ההזדמנות עם אנשים מסביב, וכמובן יש הרבה אנשים שהצטרפו אלינו, והיום 16 חודשים קדימה אנחנו במקום אחר ומגדלים את Team Vision במספר מדינות, ושמחים כמובן על כל מי שיש לנו בישראל ומסביב לעולם. מעבר לזה, במובן שלי, באספקט שלי האישי, גיליתי ששיווק רשתי זה בעצם מקצוע. זה מקצוע שלעולם לא נגמר, שיש בו למידה ויש בו מסע לתוך עצמנו. שבעצם אני לא יכול לגדל ולהיות לידר של ארגון בלי שאני קודם כל משפר ומוציא את הטוב ביותר שיש בי, וכל יום לומד עוד ועוד. נחשפתי לאנשים מדהימים שזזים קדימה, שלא בדיוק מקטרים על המציאות הכלכלית והפוליטיקה והחדשות, אלא באמת עסוקים להביא את הטוב ביותר לחייהם, להשתפר ולעזור לאחרים. שהרי במקצוע הזה, הדרך היחידה שלכם ושל כולנו להיות מוצלחים היא לעזור לאנשים אחרים. לא יקרה בצורה אחרת. מעבר לזה, אני מברך כל בוקר שאני קם על האנשים המדהימים שמקיפים אותי בחיים, אנשים שזזים קדימה ביחד איתנו, ואני גם כן מרגיש שאני קם כל בוקר עם שליחות לחלוק ולעזור לכל כך הרבה אחרים להרגיש טוב יותר, ואני גאה להיות חלק מהמקצוע הזה שמשנה את המציאות והעתיד של כל כך הרבה אנשים היום מסביב לעולם. ולאלה מכם שצופים עכשיו בווידאו הזה בישראל או במקומות אחרים, אני אשמח ליצור איתכם קשר או שתהיו בקשר איתנו דרך האתר של Team Vision, ואני אראה לכם איך גם אתם יכולים לייצר מציאות חדשה ועתיד טוב יותר בשבילכם ובשביל הילדים שלכם והעתיד של כולנו בעצם. תודה רבה על הזמן ומצפה לעבוד איתכם בהמשך.